אמרת לי שאחד הרגעים המשמעותיים שהובילו לשינוי בחיים שלך, היה הרגע שבו הודד בפני עצמך שאין לך את המעגל החברתי שאת רוצה. תספר רגע על הרגע הזה, מה קרה שם, מה הרגשת. זה לא פשוט להודות בפני עצמך שאין לך חברות, לא? נכון. היה רגע לפני 10 שנים שהתקבלתי לעבודה חדשה. זה היה יום חורף, ישבתי באוטו, והתקשרו אליי לנייד והודיעו לי. מאוד שמחתי. ואז הטלפון הראשון לשי, בעלי, היקר. הטלפון השני לאחותי, טלפון שלישי לאבא שלי, זיכרונו לברכה. ואז אני מתחילה לגלול במאות נשות הקשר שיש לי בטלפון, מאות אם לא אלפים, לא ספרתי, וגוללת וגוללת, ואני מנסה לחשוב למי בא לי ומתאים להתקשר, לספר את הבשורה. לשתף אותו. כן, לספר את הבשורה המשמחת הזאת. ואז אני עוברת ואני אומרת, וואלה, עם זאת לא דיברתי 3 חודשים. כאילו, מה פתאום קשור עכשיו להתקשר אליה, לספר לה שהתקבלתי לעבודה חדשה. ועם זאת, בפעם האחרונה שדיברנו היה ככה ככה, היה איזשהו, זה נגמר באיזשהו מתח. ועם זאת, היא גם כבר לא בחיים שלי המון זמן, ועם זאת ככה, ועם זאת אחרת, ופתאום קלטתי, וזה היה לפנים, שוואלה, היום שלי מלא מבוקר עד ערב באנשים ונשים, אבל אין לי חברה טובה אחת, אמיתית, שאני יכולה ובא לי לשתף אותה ברגע הזה של השמחה. וזה היה רגע לא פשוט שהוביל אותי לשינוי. אז מה קרה מהרגע הזה ואילך מיד אחרי הפתיח הזה? הדבר היחידי הקבוע הוא שינוי. ובכל זאת, אנשים רבים חוששים ונמנעים מלעשות שינויים בחייהם. השינוי מוציא אותנו מחוץ לאזורי הנוחות ואל עבר חוסר הוודאות שלרוב מפחיד אותנו מאוד. ובכל זאת, ישנם אנשים שמוכנים להתמסר לתהליכי השינוי, ולא רק לשנות, אלא בעיקר להשתנות, ולהמציא את עצמם שוב ושוב מחדש. בפודקאסט עושים שינוי, תוכלו לשמוע את האנשים שמשחקים all in ועושים את מה שצריך, במקום את מה שנוח, כדי לחיות חיים מלאים ובעלי משמעות. בכל שיחה אנו צוללים לעומק התהליכים הפנימיים שהם עוברים, הטריגרים שמפעילים אותם, הפחדים והחששות, ההצלחות, הכישלונות, הפעולות שהם עושים וההתפתחות שהם עוברים. בכל שבוע תוכלו לשמוע את ערן שטרן ברעיונות מרתקים ומעוררי השראה עם אנשים שהפכו את השינוי לדרך חיים. לפרקים נוספים בפודקאסט תיכנסו לאתר doingchange.co.il או חפשו עושים שינוי באפליקציות הפודקאסט המובילות, iTunes, Spotify, Google Podcast ואחרות. חני לרמן. אלן ערן שטרן. החברולוגית הישראלית הראשונה מחברת הספר איפה החברות שלנו. ברוכה הבאה. ברוך הנמצא, תודה. אז התחלנו קצת, שמענו קצת על הרגע שממנו התחילו למסע הזה, אז קצת ככה, לפני רק שנמשיך במסע, אולי רק תגידי מה זה חברולוגית בעצם. חברולוגית זה מישהי שמתעסקת, חוקרת, את הנושא של חברויות. אני בעיקר מתעסקת וחוקרת את הנושא של חברויות בין נשים. לא שזה לא חשוב לגברים, אבל זה פחות תחום העיסוק שלי. אוקיי. אז בואי תמשיך ככה לתאר אולי קצת את המסע של מה קרה מאוד אותו רגע באוטו, שאת מבינה שוואלה, אולי אין לי באמת חברות קרובות שאני יכולה לשתף אותן. כן. אז בעצם מאותו הרגע, במשך תקופה לא מבוטלת, יכול להיות אפילו שנה, הייתי עסוקה בלנסות להדחיק את זה, כי זו הבנה לא כל כך נעימה. אני אישה מאוד חברותית. היו לי חברות לכל אורך חיי, בצבא, באוניברסיטה, בתיכון. והרגע הזה שאני מבינה שאני בגיל שנושק ל-40, וניפיתי חברויות לאורך השנים, ובעצם יותר קל
להוריד מהרכבת מאשר לעלות לרכבת. כן, אני חושב שבמיוחד ככל שאנחנו מתבגרים זה נהיה אולי יותר מורכב, לא? נכון, כן. נדבר על זה בטח בהמשך. אז בהתחלה, במשך די הרבה זמן, פשוט ניסיתי להדחיק את זה. זו מחשבה מאוד לא נעימה, הכרה מאוד לא נעימה, ובעצם הטבעתי את עצמי בשגרה, ביום-יום, בעבודה. אני עובדת במשרה מלאה עדיין, אני שכירה, אני מנהלת תוכנית השמה לאנשים עם מוגבלויות בעמותה. אז אני עובדת במשרה מלאה, אז היו לי שתי ילדות קטנות, בנות 7 ו-3, נשואה, אבא מזדקן. היום יום מלא לעייפה, אז בעצם אפשר להדחיק את זה מאוד בקלות, את המחשבות על זה. אבל על פניו כאילו לא התעסקתי עם זה, אבל בתוך חיי הנפש שלי פנימה מאוד התעסקתי עם זה. אני חושבת שגם הפייסבוק והרשתות החברתיות לא מאוד עוזרות בעניין הזה. אין לך איזה כמה מאות חברים בפייסבוק, זה לא נחשב? יש לי אלפי חברים בפייסבוק, לא מאות. אבל חברי פייסבוק זה לא חברים. כן, זה לא חברים שכשאת מתקבלת... התבלבלנו קצת, לא? כן, מאוד התבלבלנו. חברי פייסבוק זה לא חברים שכשאת מתקבלת לעבודה חדשה, את מתקשרת לספר להם, היי, התקבלתי לעבודה חדשה, תשמחו יחד איתי. ובאותה שנה... בעצם זה כמו שאתה לא היית בהיריון, אז אתה לא מכיר את התחושה, אבל כשאת בהיריון, אז את כל הזמן רואה נשים בהיריון. כשאתה מתעסק עם משהו, אז אתה כל הזמן רואה את זה. דברים זה שונה, זה יכול להיות אייפון, רכב חדש, כל מיני דברים אחרים. כן, אז כשמעסיק אותך משהו, אתה כל הזמן רואה את זה מול הפרצוף. אז גם כאן... אז מה ראית? כל פעם שפתחתי את הפייסבוק, החברות פייסבוק שלי מוכרות יותר ופחות, עם חברות שלהם, בים, בפאב, בימי הולדת, בחול, חוגגות את החיים. כן, אבל תדע, את הפייקבוק הוא לא באמת משקף, כן, כאילו, אז היום אני יודעת להגיד את זה לעצמי, אז זה מאוד השפיע עליי. אז אני אכלתי סרטים, ואחר כך בהמשך הדרך שנדבר עליה, אני אספר כמה מאות נשים, אם לא אלפים, שפגשתי שהסתובבו שנים באותה תחושה. בעצם אני הסתובבתי בתחושה שרק לי לא מצליח, רק לי עכשיו אין חברות, אמת. ואני מאוד האמנתי באותה תקופה לפייקבוק הזה. היום אני מסתכלת עליו אחרת, אבל אז זה מאוד השפיע עליי, מאוד השפיע על הדימוי העצמי שלי, על הביטחון העצמי שלי. אני חושבת שחברים, בין אם נרצה להודות בזה או לא, זה חלק מסמל סטטוס. כמו קריירה מכובדת, כמו זוגיות, כמו ילדים, כמו שכר, כמו הרבה מאוד דברים, בעצם חינכו אותנו שבן אדם שיש לו הרבה חברים, זה חינוך שהוא לא נעשה בצורה מודעת. אתה קולט את זה בין השורות. בן אדם שיש לו הרבה חברים, הוא כנראה בן אדם מוצלח, שווה, נורמטיבי, נחשב. אטרקטיבי, נחשב. ומי שאין לו חברים טובים, אז כנראה זה ישר הולך לזה שמשהו כנראה לא בסדר אצלו. ולשם אני התחלתי ללכת, וככל שעבר הזמן, ולא הצלחתי לייצר את מה שרציתי, ואני גם, אתה יודע, לא התפשרתי על כל דבר, כל יצור נקבי שנקרא בדרכי באותה שנה, אמרתי, טוב, בואי נהיה חברות. רוצה להיות חברה שלי? לא הלכת ברחוב ושאלת אנשים זרים? לא, אבל עשיתי כל מיני פעולות אחרות, כמו? שגיליתי שהן לא מביאות אותי לתוצאות. כמו, תחזכי רגע למאזינים שלנו, את הטעויות. עוד פעם, עבורי זה היה טעויות, לאו דווקא לנשים אחרות. לי זה לא הביא את התוצאות. הלכתי לחוגים למיניהם. אני חושבת שרוב הנשים שהן רוצות חברות חדשות, הן הולכות לחוג כזה או אחר. אז הלכתי לחוג כדורשת. נכנסתי פנימה, הן מתחילות רק ב9 בערב, כשאני ערה מ5. עם שתי ילדות קטנות, מתה מהעייפות, מפורקת כבר, ואני נכנסת, והן גבוהות ממני באיזה ראש וחצי. ומאוד מאוד תחרותיות, ואני לא שיחקתי אף פעם כדורשת. בדקה אולי 5 חטפתי כדור לעין. ושם הסתיימה הקריירה. ושם הסתיימה הקריירה, אמרתי, אוקיי, אני רוצה חברות חדשות, אבל עד כאן.
ואז הלכתי לחוג ריקוד. גם לי יש את הגבולות שלי. גם לי יש את הגבולות שלי. הלכתי לחוג ריקוד, שהיו שם נשים מקסימות, ממש מקסימות, ורקדתי שם כמה שנים אפילו, לא יומיים. אבל כולם היו מגיעות 5 דקות לפני, מתנשקות, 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 אהלן, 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 אהלן. נכנסות, רוקדות, עושות מה שהן רוצות, מה שאנחנו עושות, ואחר כך יוצאות החוצה, מפטפטות עוד 5 דקות, ובורחות הביתה. אז אולי רגע, אז אולי רגע, בואי נעשה רגע סדר, אולי בהגדרות, כאילו, כי, זאת אומרת, של מה את מגדירה כחברה? זהו, חברה זה הגדרה מאוד מאוד אישית. בדיוק. מאוד אינדיבידואלית. כי אני בטוח שאם היית שואלת אותן, אז הוא בטח בטח שלמלא חברות בחוג ריקוד, כאילו, אבל זה לא... אבל זה לא חברות, בעיניי זה לא חברות. זה לא מה שאת מדברת עליו. כן, זה גם נגיד, אם היית מסתכל עליי בשנים האלה, כמציץ עליי כאילו מבחוץ, הייתי יושבת כל אחר הצהריים עם אמאות, אני קוראת לזה אמאות גינה, עם אמאות שאוספות את הילדים מהגן, אחר הצהריים יש המון שעות להעביר עד המקלחות וארוחות ערב, יושבים בגינה ו... והמטרה היא להרוג זמן. ואז יושבים ומפטפטים עם האימהות, אבל זה שאני יושבת ומפטפטת עם האימהות האלה על קייטנות, על איפה לקנות בגדים טובים ועל, ועל הגננת, זה לא אומר שהיא חברה שלי. אז מה, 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 מה זו הגדרה שלך? בהגדרה שלי היא לא חברה שלי. לא, אז מה כן ההגדרה לחברה? הגדרה שלי זה מישהי שאני יכולה לשתף אותה במשהו אישי, עמוק, עצוב, שמח, שיש אינטימיות. לשבת ולפטפט על קייטנות זה לא אינטימיות, זה סתם בעיניי. אז את זה לא היה לי, ושיהיה כימיה, ושיהיה חיבור, ושנבין ונקלוט אחת את השנייה. קשר בין נשים ובכלל יחסים זה דבר, זה דבר מאוד מאוד מורכב. אז בעצם עם האימהות גינה זה לא צלח, ובחוגים השונים שהלכתי זה לא צלח. ואז אני מתארת בספר את כל המסע שלי, וניסיתי אפילו לפתוח קבוצת טיולים עם משפחות. אבל אז לא היה וואטסאפ, ובעצם כל, היינו נפגשים פעם בחודש, כל חודש היינו צריכים להניע מחדש, והיו כאלה שהיו מאוד בקטע של אסטרים, אקסטרים, טיולים כאילו הארדקור, היו כאלה שהיו מתעייפים מאוד מהר, וכאילו היה מין חוסר תאום ציפיות כזה, וגם זה לא הלך. והלכתי למעגל נשים שהמטרה שלו היא לייצר התנדבויות בקהילה. אז אני שמחתי שאני אוכל להתנדב ולתרום לקהילה, אבל בעיקר באתי להכיר נשים, ומה שקלטתי במפגש הראשון, כשהגעתי לשם, זה שהן רבות על המטרה, שלשמה הן יאספו כסף לשנה הזו, והן פשוט רבו, וכל אחת משכה לכיוון שלה, ואמרתי, אוקיי, זה לא מתאים לי, וגם משם הלכתי. יש איזשהו שלב שבו את אומרת, רגע, אולי הבעיה בכלל בי? הרבה פעמים היה קטעים של שהתחלתי לחשוב שאולי משהו אצלי התקלקל, כי אני כן הצלחתי, וכן היו לי חברות וחברות של המון שנים, חברות מאוד משמעותיות, עמוקות, אבל התחלתי לחשוב שכאילו משהו אצלי התקלקל, כן? בהחלט זה הלך לתסריט הזה, והוא הלך והשתרש ככל שהזמן עבר. ואז אחרי בערך 2 כאלה של כל מיני ניסיונות, 2 זה הרבה זמן. כן, זה לא מעט. כן. בעצם אני פרויקטורית, אני בן אדם מאוד רציני במה שאני רוצה, מאוד משימתית, ומאוד אוהבת להשיג את מה שהיא רוצה. ופה זה היה כאילו פעם ראשונה שהרגשתי שאני במין תחושה של חוסר שליטה על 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 התוצאות, מה שנקרא. כי בעצם עברתי כל מיני עבודות עד שהגעתי לעבודה המדויקת לי, ויצאתי עם כל מיני גברים עד שהגעתי לבן זוג המדויק שלי. אבל פה כאילו באמת הרגשתי שהיה לי יותר קל להכיר את שי, כאילו באתי באותם שנים, זה מה שהרגשתי. אני בזמנו את שי באתי לידיד בעבודה ואמרתי לו, היי גדי, אולי תכיר לי חבר שלך. אז הוא אמר לי, סבבה.
ונתן לנו את הטלפונים, ומשם זה היסטוריה. אבל את לא תבואי למישהי בעבודה ותגידי לה, בואי, תכירי לי חברה שלך, נכון? אלא אם כן את תראי, את רוצה להיראות מאוד הזויה. להכיר בן זוג יש לגיטימציה, אבל להכיר חבר אולי כאילו פתאום אין. נכון. להכיר זוגיות יש המון פלטפורמות והמון לגיטימציה. לעשות כמעט הכל. יש אפליקציות, יש אתרי פנויים פנויות, יש גימלים, גרושים גרושות, יש אינסוף קבוצות. את יכולה לעשות מה שאני עשיתי, לבקש ממישהו שיכיר לך, את יכולה לפנות בפאב למישהו, הוא אלייך, אבל כאילו חברות, אם נגיד העבודה היא לא פלטפורמה של להכיר בחברות, שגם במקום הזה העבודה שלי היא לא הייתה, וגם עדיין לא פלטפורמה, כיוון שאני מנהלת צוות של 12 עובדים, שכמעט כל יום אני במקום אחר בארץ, יושבת עם עובדות שלי. אני כמעט לא פוגשת מנהלים שמקבילים אליי, ואני לא אהיה חברה של עובדות שלי, אפילו שאני מאוד אוהבת אותם, זה לא מתאים. אז אלא אם כן יש לך בעבודה פלטפורמה להכיר חברות, שזה רוב שעות היום ששם את שוהה, אז הרבה מאוד נשים מוצאות שמגיל מסוים זה הופך להיות מאוד קשה, ואף אחד לא מדבר על זה. וככל שיותר הייתי בתוך החוויה הזאת, זה יותר הצבן אותי והטריד אותי והטריף אותי, למה אף אחד לא מדבר על זה. מין סוד כמוס כזה, לא שכאילו כולם יודעים, אבל לא מדברים. כי אף אחד לא רוצה להתגלות במערומיו. אוקיי, זאת אומרת, לא יגלה שגם לי אין חברים בעצם. כן, מי יוצאת בפוסט בפייסבוק אומרת למי שהיא תקשיב, אני רוצה עוד חברות. מי אומר לכל חברה בפייסבוק, אין לי חברים. כן, אפילו אתה יודע מה, זה לא צריך להיות אין לי חברים. יש לי אחד, שניים, אני רוצה עוד. יש בחוג שאני אספר עליו אחר כך, בחוג חברות, מגיעות הרבה נשים שיש להם חברות, אבל הן רוצות לחדש, הן רוצות לגוון, הן רוצות עוד. אנחנו בתרבות השפע, אנחנו כבר לא תקועות עם השכנה, כמו שאמא שלי הייתה יושבת עם השכנה. זה היה המעגל, פחות או יותר. השכנה מימין, משמאל ומאחור. יושבות ו תופרות ביחד או תולות ביחד כביסה. היום אנחנו מולטיטאסקינג בטירוף ורוצות שפע בכל תחומי החיים שלנו, גם בנושא הזה. והרבה נשים ואנשים נתקעים בחיי חברה מאוד בינוניים. גם אני נתקעתי בחיי חברה שלא הייתי מסופקת בהם, כמה שנים טובות עם שתי חברות. מהפחד לאבד את הקשרים האלה, כדי שמה אני אתחיל עכשיו הכל מחדש, ואיפה אני אמצא חדשות. אז כאילו נתקעתי במקום הזה איזה כמה שנים טובות, בקשרים שלא היו לי טובים, מהפחד. אז מתי מגיע האור? הישועה? וואי, זה נשמע ממש כמו הקיץ של אביה. כאילו, כמה חוגים עוד זה היה? היה. הלכתי לאיזשהו מעגל אמהות, אבל המנחה שמה לא כל כך עשתה מאמץ להכניס אותי לקבוצה. הן היו כבר מאוד מגובשות, וגם הן היו טיפה יותר מבוגרות ממני, וגם הילדים שלהם היו יותר גדולים משלי. זאת אומרת, הילדות שלי עדיין היו, נגיד, הקטנה בחיתולים, והילדים שלהם היו כבר בגיל בית ספר, כיתות ד' ה', כאילו זה כבר, כן, זה גילאים שמאוד, שההתמודדויות עם הילדים מאוד שונות. אז גם הייתי שם וזה לא כל כך הלך, וכל כאילו ניסיון שלא צלח, זה כאילו עוד יותר מוריד וגורם למחשבות, כאילו מה קורה פה, מה זה הקטע הזה. ובעצם אחרי שנתיים כאלה, התיישבתי איזה ערב במיטה, וישבתי ועשיתי רשימה של 12 נשים, שאני מכירה באופן שטחי, ובא לי להכיר יותר לעומק. בא לי שהן יהיו חברות שלי. הן היו נראות לי נחמדות ומעניינות.
כאלו שלא בעצם, שלא היה לך איתם איזשהו קשר. היה לי איתם קשר שטחי. היכרות. כן, נגיד אחת היא הייתה אמא שלי, של בן מהגן של הקטנה. עכשיו, הבת שלי לא משחקת עם בנים. מה הסיכוי שיצא לי להחליף איתה יותר מהי בכניסה וביי ביציאה? קשר מאוד שטחי, אבל היא הייתה נראית לי מעניינת ונחמדה. אז למשל, היא הייתה ברשימה, ומישהי שפגשתי באיזה מעגל עסקי, פגשתי אותה פעם אחת, אבל החלפנו כאילו פייסבוק או משהו כזה, ומישהי שהכרתי אותה מהשכונה, ואחת מהמסגרת של הגדולה. וככה אספתי, הייתה מורה לאומנות של הגדולה. וככה אספתי 12 נשים, והחלטתי לשלוח לכולן הודעה, להגיד להם שאני עושה קבוצה אצלי בבית, מוצאי שבת אחרון של כל חודש. אני מנחת קבוצות בעברי, אז שמחתי על עצמי שאני יכולה להחזיק קבוצה. שמה הייתה המטרה? מה לעשות במפגש הזה? חברתית. אז להכיר את הנשים האלה יותר לעומק. זו הייתה הזמנה? כן. כתבתי להם, היי, זאת חני, מה נשמע? אני רוצה לפתוח קבוצה שהמטרה שלה היא חברתית, שנשב, נכיר, נפטפט, נעשה דברים ביחד. אני מזמינה אותך למוצאי שבת בשמונה בערב, וכל ה-12 הגיעו להפתעתי. אורה. מאוד מחמיא. שם היו רגעים שפחדת לקיץ של אביה? לא, לא יודעת. לא, דווקא לא. אני ידעתי שהם יבואו. כאילו, לא ידעתי שכל ה-12 יבואו, אבל הייתי בטוחה שהרוב יבואו. ומתוך ה-12 נשארו במשך שנתיים וחצי, 8. הייתה גם תנועה ויציאה של נשים החוצה קצת פנימה, כאילו חדשות ועזבו, אבל קבועות היו 8, ומתוכן אחרי בערך שנתיים נהיו לי 3 חברות. מה, איך ובא לציון גואל. איך, זאת אומרת... מה הרגע שבו את מבינה שכן, זאת חברה וזאת עוד לא, כאילו מה, יש פרמטרים, יש צ'קליסט, איך זה עובד? אין צ'קליסט, אבל אבא שלי נפטר. ובחצי שנה לפני שהוא נפטר הוא היה מאוד מאוד חולה, וחלק מהם היו עוגן של תמיכה מאוד מאוד משמעותי עבורי. במקום הזה הייתה מישהי שהייתה מתקשרת אליי כמעט כל בוקר לשאול אותי מה שלומי ומה שלמה, ואני לא אשכח לה את זה לטובה, לעד. וכשהוא נפטר, הם באו ועזרו וניחמו ומאוד עזרו לי. אז אני חושבת שזה הצ'קליסט הכי משמעותי. מבחן המציאות היה הצ'קליסט. כן, מבחן המציאות, כן. ולאט לאט אתה גם קולט שהשיחות נהיות יותר עמוקות, יותר אינטימיות, יותר שיתופים אישיים, וככל שהשיתוף יותר אישי, אז אני חושבת שזה מרגיש יותר קרוב. ובעצם אחרי השנתיים וחצי האלה, כשהשגתי את המטרה שלי, וקיבלתי אישור לזה שאני נורמלית לגמרי, ושהשד יודע מה קרה שם בשנתיים האלה, הרפאתי מהקבוצה. התעייפתי קצת מלנהל אותה. יותר לא נפגשתן? מה זה אומר? זאת אומרת שהמשכתי קשר עם השלוש נשים, עם החברות האלה, אבל כבר פחות נפגשנו כקבוצה. ואז, וכאילו שכחתי מזה, כאילו כבר היה לי חברות. ועברו 7 שנים. אני מריצה אותנו קדימה 7 שנים. הילדות שלי גדלו. לא הייתי צריכה להיות תודה לאל כבר בשום גינה. יביאו לי אחרי הפודקאסט הזה עובדת סוציאלית, נראה לי. אני חושב שזה אחד מרגעי האושר של הורים. של הורים בדיוק. לא להיות בגינה ובגן חיות. אצלי זה היה המסיבות בגן. זה היה לי... לג בעומר. כאילו, המסיבות, יש כל מיני סיבות, יש את המסיבות שכאילו, הרי מוצאים כל סיבה למסיבה, והיו את המסיבות האלה שכאילו, עם הקטן שהוא עבר את השלב הזה, אז הוא אמר, אוח, זהו, נגמרה הפאזה הזאת. כן, אז נגמרה הפאזה, הלכתי, עשיתי תואר שני, סיימתי תואר שני בניהול עמותות, ואז הייתי כבר בת 45,
התחלתי לחשוב, וואלה, מה אני עושה עם החיים שלי? כאילו מה? מה? זהו? לא רציתי לעזוב את העבודה שלי, אני מאוד אוהבת את העבודה שלי ואת הארגון שאני עובדת בו, אבל הנפש שלי הייתה צמאה למשמעות חדשה, לתת ערך, לקבל ערך, לעשות משהו משמעותי בעולם הזה. ואז נזכרתי באותם שנתיים שהסתובבתי בתחושה שאני לא מצליחה למצוא ולא מבינה מה הקטע. ועלה לי רעיון הזוי לעשות קבוצות, רשת של קבוצות נשים ארצית, שזה המטרה. שבעצם קבוצות נשים שהמטרה שלהם באופן גלוי חברתית, לייצר מעגלים חברתיים בקרבת הבית, ושזה לא מסתתר מאחורי שום תירוץ. לא ריקוד ולא כדורשת ולא קריאה ולא ריצה ולא סריגה ולא השד יודע מה. כאילו בנו, כאילו פנויים פנויות, פנויות פנויות. פנויות פנויות. התכנסנו לשם כך. אבל, וזה היה אבל מאוד גדול, מאוד פחדתי לצאת מהארון של הדבר הזה שלא מדברים עליו. כאילו להודות שאת היית במקום להודות, הזה. להודות שהייתי במקום הזה. אז לא עשיתי עם זה כלום. ואז איזה יום חברה מהמעגל, שעשיתי במעגל, אמרה לי, הייתי בסוג של משבר תעסוקה. אמרה לי, בואי אני אתן לך ואוצ'ר לגרפולוגית שאני עובדת איתה. בחינם תלכי, היא תעשה לך אבחון גרפולוגי ואולי יצא מזה משהו. אמרתי לה, סבבה. ואז אני הולכת לגרפולוגית, ואנחנו קוראים לה מרב סילביאנו, יחזקאל, והשיחה מסתובבת ומסתובבת לשום מקום, ואני לא מספרת לה את מה שיושב לי על הלב, ואת הרעיון שלי, הבלתי שגרתי, ואחרי בעצם כמעט כל הפגישה, אולי 7 דקות לפני הסוף, רץ לי מין איזה קריאה במוח שאמרה, אם את לא תדברי על זה עכשיו, את פשוט תצאי מפה כאילו כלום. ואז אני אומרת לה, את יודעת מה? תקשיבי, אני הולכת לספר לך משהו שאני לא סיפרתי לאף אחד, ואני הולכת לספר לך אותו רק כי כנראה אני לא אראה אותך יותר. אז היא אומרת לי, מה? בסקרנות כזאת. כבר נשמע מסקרן. כן. ואז אני אומרת לה, תקשיבי, לפני ככה וככה שנים, חזרתי לרחובות אחרי 4 שנים שלא גרתי בה, ובמשך 2 שנים לא הצלחתי לייצר לעצמי חברות קרובות לבית, וזה מאוד השפיע עליי ועל הדימוי העצמי שלי ועל הערך העצמי שלי, ואני בוכה, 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 בוכה את נשמתי. כי זה פעם ראשונה שאני מספרת את זה למישהו שהוא לא שי, שאכלתי לו את הראש המסכן. הוא ממש רצה לעזור לי, אבל הוא לא ידע איך. והיא מקשיבה. ואז אני אומרת לה, בסוף כל הדברים האלה, ויש לי רעיון להקים מיזם ארצי של קבוצות נשים, שזה המטרה שלו. במודל של הקבוצה שהייתה אצלי בבית. אז היא מחייכת ואומרת לי, זה רעיון מקסים. אז אני אומרת לה, את אומרת את זה סתם כדי לעשות לי טוב על הנשמה, נכון? אז היא אומרת לי, אני לא אומרת אף פעם שום דבר סתם. ואז היא מתחילה לספר לי את הסיפורי חברות שלה. והיא אומרת לי, תקשיבי, אני חושבת שהמון המון נשים מתמודדות עם מה שאת מתמודדת, התמודדת, ואני חושבת שזה רעיון מקסים ויהיה לזה המון ביקוש. אבל אני אומרת לה, אבל תקשיבי, אני נורא מתביישת. אני נורא נורא מתביישת. כאילו, איך אני אכתוב בפייסבוק שהייתה תקופה שלא היו לי חברות? כאילו, מי עושה דבר כזה? מה, ממש אישה לא נורמלית. כאילו, מה, להגיד את האמת בפייסבוק? להגיד את האמת הזאת בפייסבוק. כן. אני חושבת שיצאנו בעשורים, אני כותבת בספר שיצאנו בעשורים האחרונים מהמון המון ארונות, ארונות של נטיות מיניות, ומדברים על דיכאון אחרי לידה, ויש המון סוגים של משפחות, ויש
יש המון, יצאנו מהמון המון ארונות. גירושים זה דבר הרבה יותר פופולרי ממה שהיה בעבר, וכאילו יש קבלה של המון דברים חדשים, אבל את הדבר הזה, יש לנו בעניין הזה עוד דרך מאוד ארוכה, אף אחד לא מדבר על זה, שהוא, אני לא אגיד את המילה בודד, כי בודד זה כאילו, כשאתה, אומרים את המילה בודד, אתה מדמיין איזה הומלס, ברחוב. מתגלגל לבדו. מתגלגל לבדו, כן. משהו כזה. אז אני לא אדבר על, לא אגיד את המילה בודד, אבל כן שרוצה להגדיל מעגל חברתי. אף אחד לא מדבר על זה, אף אחד לא אומר את זה. אולי רוצים את זה, חושבים את זה, אבל לא אומרים את זה. ואז היא הוציאה ספר מתוך הספרייה, ואמרה לי, תקריא את הספר הזה, זה יעזור לך. איזה ספר זה היה? זה היה מושלמים כמו שאנחנו, של ברנה בראון. והיא אמרה לי, תקריא את הספר הזה, ותשמיע את שתי ההרצאות שלה. כוחה של פגיעות, ולהקשיב לבושה. ואז היא אמרה לי, היא דוקטור לבושה. אמרתי לה, דוקטור לבושה? וואו, זה כאילו בום. זה היה, זה יפנט אותי. והיא אמרה לי, אני ממליצה לך גם לראות את הסרטון ביוטיוב של סיימון סינק, Start with Why. והיא נותנת לי את הספר, אומרת לי, ביי. היא אומרת לה, אני לא אראה אותך יותר, מה את נותנת לי את הספר? היא אומרת לי, יהיה בסדר, ביי. ואני הולכת הביתה. ואני קוראת את הספר הזה, ואני רואה את שלושת ההרצאות האלה ביוטיוב, ואני מרגישה כאילו חיי לא יחזרו להיות מה שהיו. ברנה בראון בשתי ההרצאות המדהימות שלה, שבאמת חוללו אצלי משהו מאוד מאוד עמוק, בלהקשיב לבושה, היא בעצם מסבירה שככל שאנחנו יותר מסתירים את מה שאנחנו מתביישים בו, הוא יותר מנהל אותנו. וככל שאנחנו מדברים עליו בגלוי, על הבושה הזאת, אנחנו מתחילים לנהל אותה. זה בלהקשיב לבושה, בתמצית של התמצית. ובכוחה של פגיעות היא מדברת על זה שהאנושות כלואה במין לופ כזה, שמצד אחד אנחנו נורא מפחדים להיחשף כדי לא להיפגע, אבל מצד שני, אינטימיות נבנית רק כשאנחנו חושפים את עצמנו ומוכנים להיות בפגיעות. ואז אני מבינה שבעצם הדרך היחידה לייצר חיבור לעוד נשים שמרגישות כמוני, זה רק אם אני אביא את הפגיעות שלי, ורק אם אני אדבר על המקום הכואב הזה, על הפצע הזה. ואני אדבר עליו, ואני אגיד שזה לא קורה רק לי, לעוד המון נשים, ורק מהמקום הזה של הפגיעות הם יתחברו אליי, ורק אם אני אחשוף את הבושה שלי. ואז לוקח עוד כמה שבועות טובים, חודש, חודשיים, שלושה, שאני מסתובבת כמו אריה בכלוב, ואני כבר כאילו במקום אחר. אני כבר התעצבה אצלי תודעה אחרת, אבל אין לי את האומץ. אין לי את האומץ לעשות את הצעד הזה. ואז אני יושבת עם שי, ואני בוכה באיזה שישי בבוקר, כשהילדות בגן ובבית ספר, ואני אומרת לו, אין לי את האומץ לעשות את זה. וגם אני שואלת אותו אם הוא יעמוד מאחוריי, כי כאילו זה פדיחות. זה בשורה, איך שאתה לא מסכם את זה ומסובב את זה, זה סוג של פדיחה להודות בדבר כזה. אז כאילו אמרתי, התחלתי לחשוב שוואלה, החברים שלו, השותפים שלו, יתחילו להתקרקר עליו, בוא נאשתך, לא היה לה חברות, איזה פדיחות היא עושה לך. הייתי צריכה ליישר איתו קו בעניין הזה, שהוא משתף עם זה פעולה. מה הוא אמר? הוא היה תומך בצורה בלתי רגילה, ואלמלא התמיכה שלו לא היה מיזם, לא היה ספר, לא היה כלום, כי הייתי במקום כל כך פגיע ושברירי באותה תקופה שהייתי צריכה המון תמיכה. מה החברות אמרו?
החברות לקח זמן עד שהם ידעו. אני גיליתי להם ממש בסוף. אחרי שכבר הכל היה רגע, אני אספר לך את המשך התהליך. ואז שי באותו בוקר ביום שישי, יושב על הספה ואומר לי, תקשיבי, אם את לא תצאי עם המיזם הזה, ועם האמירה הזאת שיש לך לעולם, יכולים לקרות שני דברים. או שאת תחי, במקרה הטוב, או שאת תחי עם מחמצה איומה כל, עד לשארית ימי חייך, או שחלילה מהעוגמת נפש של ההחמצה, את עוד תפתחי מחלה. עכשיו אני פחדת... קשוח. אני יודע על איזה כפתורים ללחוץ. הוא ידע על איזה כפתורים ללחוץ, כי אני מאוד פחדנית. אבל אני חייב לומר שמה שהוא אמר נשמע לי מאוד מדויק. נכון. כן. נכון. זה היה באמת מאוד מדויק, והוא ידע באמת על איזה כפתור ללחוץ. אז כאילו, לא הייתי... לא... בסוף יצאתי מהארון לא ממקום של אומץ, אלא ממקום של... של... לא רציתי להתמודד עם ההשלכות, כאילו סוג של מפחד. אבל מה זה משנה? בסוף עשיתי את זה, לא משנה אם זה מאומץ או מפחד. חזרתי לאימון מקף טיפול אצל אותה מרב, לעוד 4 חודשים, להתחזק נפשית ורגשית, להגיע להיות מסוגלת לכתוב את זה בפייסבוק. וכאילו היא עשתה איתי מין תהליך כזה של חשיפה איטית, של להתחיל לספר למי שנראית לי הכי פחות שיפוטית, ביקורתית, ושהכי תפרגן, ולאט לאט, מהקל לקשה, ולאט לאט התחלתי לספר, ועוד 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 לספר, ואני מספרת, ואני קולטת שאני מקבלת רק מחמאות. רק היה מישהי אחת שאמרה לי, חני, את הזויה, את יודעת שאת הזויה? למה הזויה? כי זה משהו מאוד מאוד אחר, שונה, מוזר, מהמוכר והידוע. מי עושה קבוצות חברתיות שזה המטרה שלהם? זה פדיחה. כאילו, מה זה השטויות האלה? אני חושב שאלה, את אמרת משהו קודם שכאילו לי מאוד עושה, מה שנקרא, קליק כזה פנימי, שהרבה פעמים אנחנו ממציאים כל מיני סיבות אחרות בשביל בסופו של דבר לקבל את הדבר החברתי שאנחנו רוצים, כמו מפגשי כדורשת וכל מיני דברים כאלה אחר, כאילו, זאת אומרת, כי בסוף זה מה שאנשים רוצים, רוצים את החיבור, רוצים את הקרבה, רוצים את החברות. כן, יש מרואיינת צעירה בספר, דרך אגב, בספר יש 25 מרואיינות, זה לא רק הסיפור שלי, 25 מרואיינות, הכי צעירה בת 23 והכי מבוגרת בת 84, ואחת מהם, שהיא בת 31 באמצע, שקוראים לה סתיו, אמרה את זה מאוד יפה, היא אומרת, אנשים מוציאים אלפי שקלים על סדנאות במדבר, על טיולי ג'יפים בערי הקווקז, אין, לאן הם לא הולכים כשבסוף מה שהם רוצים זה חיבור. אבל הם לא אומרים את זה, וכאילו הרבה פעמים, רוב הפעמים, כל הקבוצות האלה, זה לא מדובר, הרצון בחיבור, ואז אתה יכול לנסוע לערי הקווקז ולחזור כלעומת שבאת. כן. אז מה באמת, מה זה הדבר הזה שיוצר את החיבור בסוף? זה הרי לא הטיול ג'יפים. קודם כל, מתוך הקבוצה שלי אני גיליתי, שמה שמאוד מייצר את הדבר הזה, זה המשכיות. זאת אומרת, זה לא אומר שאם אתה הולך לטיול ג'יפים, ואתה תפגוש שם את הסולמייט שלך, במקרה, אז אתם לא תהפכו להיות חברים. אבל רוב האנשים, הרבה אנשים, בסדר? מונעים מהפחד מדחייה. ואני הייתי בהמון סדנאות כאלה ואחרות, של שישי שבת וכזה, ואז היה נשים מקסימות, וחיבורים ושיתופים, ואז בסוף המפגש היינו מחייכות זו לזו, מקסימום מחליפות שמות בפייסבוק, וכאילו... הייתי מרגישה את המתח הזה שכאילו היא חוששת לבקש ממני טלפון, ואני חוששת לבקש ממנה טלפון מהפחד מדחייה. אז אני חושבת קודם כל שכשיש מסגרת שהיא המשכית, שאתה רואה את הבן אדם
שוב ושוב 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 לאורך זמן, זה משהו שמאוד מאוד עוזר בלייצר את הקרבה הזאת. מן הסתם גם כשמגיעים למפגש שהמטרה המוצהרת שלו היא חברתית ולעשות חברים, אז זה מוציא את כל העוקץ מהעניין. נכון. אז באמת בחוג חברות, זה שכאילו הפיל עומד באמצע החדר, אז בעצם במפגש הראשון כשהן מגיעות, אז יש איזה 10 דקות של מבוכה. כן, זה קצת מביך. ועדיין הם הגיעו. עדיין הם הגיעו. הם הגיעו מרצונן, שילמו. והן באות להכיר חברות חדשות. ורובן המוחלט בסוף המפגשים אמרו שהחוג הוא פלטפורמה לייצר חברויות הרבה יותר מכל, ביפר, הרבה יותר מכל חוג שהם היו בו. כי זה ממש ממש על השולחן, זה מדובר. זו מטרה בעצם. זאת המטרה, כן. ויש נגיד עכשיו שתי נשים בקבוצה ברחובות, שבמקרה גיליתי, שתוך שבועיים נהיו ממש חברות טובות, וזה מדהים ומרגש. מה ככה בניסיון ובחוויה שלך? מה הדבר שיוצר את החיבור? קודם כל, אז זהו, כמו שאמרתי, צריך המשכיות. אבא שלי, זכרונו לברכה, אמר שצריך לאכול עם בן אדם קילו מלח כדי... קילו מלח. קילו מלח, זה משפט רומני עתיק כזה. אתה לא אוכל את כל הקילו בבת אחת. אוקיי. כל פעם, כל ארוחה, קצת. וואי, ייקח שנים. נכון. אז אני לא יודעת אם צריך קילו מלח, אבל אולי לפחות 20 גרם. אני מתאימה את עצמי למאה הנוכחית. אז צריך המשכיות, צריך פתיחות. אנחנו לא מאוד רוצות ונעים לנו להודות בזה, אבל אנחנו מאוד שיפוטיות. תמיד במפגש הראשון אני מדברת על זה, ואני אומרת להם, אני יודעת שמה שעובר לכם עכשיו בראש, ואז כולם צוחקות. אני אומרת להם, אתם ישבתם פה, ואתם סרקתם, הפעלתם את הרדאר. והרדאר עובד שעות נוספות, והוא... עם כל השיפוטיות. עם כל השיפוטיות. אם היא ילד נעים, אם היא לא, כן. כן, כן. זאת צעירה מדי, זאת מבוגרת מדי. זאת גרושה מדי, זאת נשואה מדי. זאת משכילה מדי, זאת לא משכילה, זאת דתייה מדי, זאת לא דתייה. כל אחת והאג'נדות שלה והמדדים שלה, עכשיו, המדדים האלה הם לא מודעים. אנחנו לא יושבות ועושות עם עצמנו שיחה, כמו שאנחנו נגיד עושות עם עצמנו אולי שיחה בהקשר של בן זוג, מה אנחנו רוצות בבן זוג. אני מעולם לא תפסתי את עצמי, עושה עם עצמי שיחה, מה אני רוצה שיהיה בחברה. פשוט סרקתי, והרבה פעמים פסלתי. כמו באבי והאיקס בטינדר. אולי אבל זה מה שצריך להיות, כי יש פה סוג של אינטואיציה שאת כאילו... אז אני גיליתי שהרבה פעמים האינטואיציה הזאת, ה-so-called אינטואיציה, מאוד מטעה אותנו, כי אתה רואה את רק קצה קצהו של הבן אדם. זה בטוח. ממש. ואני מספרת בספר שנגיד באותו חוג ריקוד שסיפרתי עליו, אני במשך איזה 4 שנים רקדתי לשמאלה ומאחוריה של אישה מסוימת. אותה אחת. כן, אותה אחת. יש מקומות קבועים כזה. Okay. שישי בבוקר, אותה אחת. משמאלה לימינה. סליחה, משמאלה מאחוריה. ואני אפילו לא ידעתי את השם שלה. עכשיו, כאילו כשנכנסתי, אני מניחה, אני לא זוכרת את הרגע הזה. אבל כשנכנסתי אני מניחה במפגש הראשון או השני, וראיתי אותה, היא בחיצוניות שלה מאוד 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 שונה ממני. היא רזה, יפהפייה, מדוגמת כזאת, מאוד מאוד מטופחת, תמיד בבגדי ספורט תואמים, ונראה שכאילו מאוד משקיעה בטיפוח שלה. ואני כנראה בשניות קטלגתי אותה כמישהי שהיא א', לא הליגה שלי, וב', מה יש לי לדבר עם אישה שמתעסקת וכל כך הרבה בטיפוח? והיא הייתה לו אופציה מבחינתי. ולא ניסיתי בכלל אפילו לדבר איתה.
ולפני שנה נפגשנו שוב בחוג אחר, והיא התחילה לדבר איתי. היא הכירה אותך. כן, היא התחילה לדבר איתי, ואז התחלנו לדבר, ובוא נגיליתי שיש לי המון מה לדבר איתה, למרות שהיא רזה ואני לא, למרות שהיא עם שיער חלק שחור ואני מטולטלת בלונדינית, למרות שהיא מאוד אוהבת טיפוח ואני ממש לא. גיליתי עולם ומלואו. וזה היה מין רגע שגם גיליתי כמה הייתי שיפוטית. כאילו, לא ידעתי על האישה הזאת כלום. אז מאיפה החלטתי שזה ככה וככה? ואני חושבת שאנחנו עושים את זה מלא, מלא. על סמך שפת גוף ומראה חיצוני. אז בנושא של, בהמשך לשאלתך, מה מייצר קשר זה להוריד את השיפוטיות, להשתדל כמה שיותר, ולהוריד את התבניות לאיך נראה לנו שחברה שלנו צריכה להיראות. אני באותם שנים שלא מצאתי מה שרציתי, הייתה לי תבנית מאוד ספציפית במוח. אני רוצה אישה שהיא נגיד גג של כל הגגות, 4-5 שנים מעליי ומתחתיי בגיל. רצוי שיהיה לה בנות, כי לי יש בנות. ורצוי שגם בעלה יסתדר עם בעלי. וואה. אז מורכב, הפכת את זה להיות מאוד מורכב. הפכתי את זה להיות מאוד מורכב. מה את אומרת היום לנשים בהקשר הזה? אז אני אומרת, קודם כל לא להעמיס על הקשרים, את הקשרים של הילדים שלכם ושל הבני זוג. אם זה הולך, סבבה. ואם זה לא הולך, תרפי. זה קצת נשמע לי כמו שאת יודעת, גבר ואישה בדייט ראשון יגידו, טוב, מתי נפגשים עם ההורים ומתי מתחתנים. כאילו... משהו כזה, האמת. אבל כאילו הייתה לי ציפייה כזאת שלא רק שתהיה לי חברה, שיהיה לנו חבר'ה. רציתי חבר'ה שנצא לטיולים ונעשה פיקניקים ועל האש ושבתות ופנטזיות, מלא פנטזיות. אז קודם כל שחררתי את הפנטזיה הזאת, אני עוזבת את שי לנפשו לעשות את הקשרים שלו, ואני עוזבת את הילדות שלי לעשות, עוזבת אותם לנפשם לעשות את הקשרים שלהם, ואני מתמקדת בנשים שמעניינות אותי, שבא לי להיות חברה שלהם. אז גם לשחרר את המקום הזה הייתי אומרת, ולשחרר את האג'נדות. אחת החברות הכי טובות שלי היום היא אישה שגדולה ממני בשבע שנים, והיא סבתא. כשאני, הילדה הקטנה שלי עוד בת 13. פה זה לא הגילאים של הילדים כבר, זה הרבה יותר מוכר. כן, היא סבתא. יש לה ילדים ממש גדולים. היא התחילה מוקדם. ואם הייתי מסתכלת 10 שנים אחורה, זה מישהי שבכלל לא הייתה נכנסת לי לשדה ראייה. מישהי שגדולה ממני בשבע שנים וסבתא. וזה גם משהו שעוד דבר שכאילו נחשפתי אליו ברעיונות בספר שהיה לי, זה טלטל אותי. אחד מהרעיונות בספר זה של מישהי שקוראים לה זיווה, שאני באה לרעיון אותה בבית, והיא מתחילה לספר שהחברה הראשונה הכי טובה שלה הייתה חברה של אמא שלה. אז ואני כותבת את מה שהיא מדברת ומקליטה, ואני אומרת לעצמי בראש, מה? מה? כאילו לא היה בפריים עובר לי 100 שנה מישהי שגדולה ממני ב-30 או 40 שנה. לא היה עובר בחיים. בגלל האג'נדות שיש לי במוח. והיא מספרת שהייתה לה, החברה הכי טובה הראשונה שלה, הייתה מישהי שהייתה חברה של אמא שלה, שהן חברות עד היום. אמא שלה כבר נפטרה, והן חברות עד היום, שזה העיף לי את המוח הסיפור הזה. אז אני חושבת, הרבה נשים כאילו מאוד נעולות. תיפתחי מהנעילות שלך, כאילו כמו בשיר של חנן בן ארי, שלכולנו יש מגירות, שמפריעות לנו לראות, אז כל המגירות האלה מאוד מפריעות לנו לראות. מתי את מחליטה לכתוב על זה ספר? כשהתחילה הקורונה. בעצם מפגשים לא יוכלו להתקיים יותר? כן, אז בעצם אני אקצר מאוד. אחרי 4 חודשים של אימון עם מירב,
לקחתי גם יועצת עסקית, שעזרה לי בעצם לבנות את כל הדבר הזה למיזם למיזם חברתי, ולארוז את זה באתר, לבנות תכנים למפגשים, לתמחר את זה, סליקה, כל הדברים האלה שכאילו לא היה לי שמץ של מושג בהם, הכל במקביל, כאילו בשעות אחר הצהריים, אחרי העבודה שלי כסחירה, כן? טירוף. קבוצות מתחילות לרוץ, אני עושה פרסום ממומן בפייסבוק, ופתאום מגיע בחודש 1,300 פניות. כאילו משהו מטורף, צונמי של פניות. עוד ועוד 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 נשים, כאילו 1,300 פניות תחלק ל-30 ימים. מה הייתה הפנייה? למה הם פנו? להירשם למיזם. כאילו משהו הרבה מעבר לקפסיטי שלנו. מה נאמר על המיזם שמשך אותן כל כך? מה שנאמר זה שזה קבוצות שהמטרה שלהם חברתית. בעצם פניות שאומרות גם אני רוצה. וכל פנייה... שזה מעניין, כי דיברנו קודם על הבושה, מלהודות כאילו שאתה יש לך בעיה וש... נכון, אבל עדיין, קודם כל לא כל 1,300 נרשמו. ברור. הם התעניינו. אבל זה ש-1,300 נשים נרשמו, השאירו פרטים מלאים, שם, טלפון, כתובת, בחודש, זה היה פשוט, קודם כל ריפוי מטורף. להבין שוואלה, את לא לבד בסיפור הזה, חני. יש לפחות עוד 1,300, אם לא הרבה יותר. זה היה ממש ריפוי מטורף, וזה גרם לי להבין שכאילו יש פה משהו, ויש פה משהו בדיבור הישיר שלי על העניין, שהוא לא מסתובב סחור סחור. זה מה שיוצר את החיבור. אחר כך, מתוך ה-1,300, נרשמו 360, שזה גם הרבה. כן, יפה מאוד. כן. ופתחנו בבת אחת, 18 קבוצות הכי צפונית בקריות, הכי דרומית בבאר שבע. היו קבוצות שהיו בהן 4 קבוצות במקביל, וזה היה פשוט וואו, מטורף. ואז היה עוד 2 סבבים כאלה, ואז בום, קורונה. ואני לא מאמינה בלייצר חברויות בזום. זה סגרתי, בדיוק זה היה סיום הסבב השלישי, אז לא הייתי צריכה לסגור שום דבר, זה היה בדיוק סיום הסבב. סגרתי את כל הקבוצות, ומכיוון שאני בן אדם מאוד היפראקטיבי, וחייב להכניס משמעות לחייו כל הזמן, אמרתי, טוב, אני אשב, אני אסכם את כל התובנות שיש לי על חברות, ואני חושבת שאני לא רוצה להישמע משתחצנת, אבל אני חושבת שיש לי דאטה על סיפורי חברות כמו שאין לאף דוקטור בהרווארד שחקר את הנושא. אני שמעתי 600 סיפורי חברות. זה המון. אז אמרתי, יש לי הרבה מה להגיד בעניין הזה, ואני אשב ואני אכתוב את זה. וריאנתי המון המון נשים, עשרות, מתוכם 25 נכנסו לספר. וזהו, במאי, מיד אחרי המלחמה, בום, לידת הכוז, נולד הספר. טוב, אז מה, תפרי קצת ככה, מה יש בספר, זאת אומרת, מתוך הסיפורים האלה, מה אפשר ללמוד? קודם כל אפשר ללמוד כמה זה תופעה נפוצה. בכל הגילאים, מכל מיני סיבות. נשים שכמוני עברו עיר ופתאום מצאו את עצמם תלושות בעיר חדשה. יש מרוענת בשם נומי, שלא הקדישה גרם מחשבה לנושא של חברות בחיים שלה, פשוט התנהלה מה שנקרא, ואז היא מצאה את עצמה לאחר פרישה, כשהיא התאלמנה. וארבעת ילדיה עברו לחול, לבד, לגמרי. ואז כאילו היא פתאום תפסה את הראש ואמרה, איפה החברות שלי? אישה כאילו נורמטיבית לגמרי. נשים שסיפרו שכשהם התגרשו... אני חושב שזה יכול לקרות להרבה אנשים. כן, כן. כל כן. העניין כן. שנקרא החיים, ילדים, מחויביות, עבודה. החיים, ילדים, כן. נשים שסיפרו, יש מרוענת בשם שרון איתן, שמספרת שכשה... כשהתגרשה, אז כל המעגל החברתי שלה התגרש ממנה.
שזה גם משהו שחוזר על עצמו בהרבה כן. קבוצות, נשים מספרות את זה, שפתאום הן משנות סטטוס, ובום, כל המעגל החברתי משתנה. ויש מרועיינת שמספרת שהיא עובדת בהייטק, עבדה בהייטק, סטארט-אפ, לא סתם הייטק, אלא ממש סטארט-אפים, היא עבדה, ובסטארט-אפים הרוב גברים. מגיעה בשמונה, הולכת בשש, כל היום מתאים גברים. מתי בדיוק תעשי חברות ואיפה? וכל מיני נשים שסיפרו את הסיפור הזה בהמון המון זוויות, אבל חשוב לי להגיד, לא רק סיפורים עצובים סביב חברות, יש גם סיפורים מאוד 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 מרגשים על, על, על מה זה חברות עבור נשים. יש מרואיינת בשם יהל, שמספרת שבשלוש שנים היא חלתה בשלוש מחלות שונות, והמעגל החברתי שלה, 30 חברות ממסגרות שונות בחיים שלה, התאחדו לקבוצת וואטסאפ, והיו סביבה וסביב המשפחה שלה 24/7, והיא אומרת שם בראיון, החברות שלי הצילו את החיים שלי, כי אני הרגשתי שאני... שאני חייבת להבריא גם בשבילהם, לא רק בשבילי ובשביל בעלי ובשביל הילדים, וזה היה חזק בצורה מדהימה. וגם יש מחקרים שמדברים על כמה אנחנו לא לבד עם הלבד, כן. וכמה זה... אני חושב בכלל שאחד ה... אולי אחת המחלות הגדולות באמת של התקופה שלנו היום זה, זו הבדידות הזאת. כולם עם אלפי חברים בפייסבוק, אבל לבד. נכון. אז קוראים לזה, יש לזה שם אפילו, המגפה השקטה. המגפה השקטה, כיוון שהיא שקטה כי אף אחד לא מדבר עליה. ויש אפילו מדינות שהשכילו להבין את החשיבות של זה, ומינו, כמו באנגליה, שרה לענייני בדידות. אתה יודע? לא, באמת? יש דבר כזה? באנגליה יש שרה לענייני בדידות. וואה. כי מבינים כמה זה תופעה חמורה, שדרך אגב פוגעת לא רק בנפש שלנו, היא פוגעת גם בבריאות הפיזית שלנו. בוא, אין ספק. בשני מחקרים שאני מצטטת, יש, המחקרים מראים באחד שנשים שחלו בסרטן והיו מוקפות במעגל חברתי מחלימות יותר מהר. בדיוק רציתי להגיד. שזה מדהים בעיניי. אני קראתי, אחד הספרים שקראתי בתקופת המחלה שלי, באמת היה על מחקרים שנעשו על אנשים שמה שנקרא החלימו ספונטנית. כאילו, הרפואה קוראת לזה ספונטנית, כן? כאילו, בסוף שאתה קורא את המחקרים, אתה משלו, יש שם גרם אחד של ספונטניות, אבל הרפואה לא כל כך יודעת להתייחס לכל משהו, לא טיפול תרופתי או ניתוחי או הקרנתי או כימותרפיה. אז קוראים לזה ספונטני. ואחד באמת המאפיינים, היו 9 מאפיינים שכל אותם אנשים, מאות אנשים שהחלימו ספונטנית עשו אותם, אבל אחד המאפיינים מתוך 9 האלה היה באמת של כולם הקיפו את עצמם במעגל חברתי מאוד צמוד, מאוד אוהב, מאוד תומך, וזה היה אחד הגורמים המשמעותיים להחלמה שלהם. שזה מדהים. כן. וגם יש שם מחקר על נשים שחלו בדיכאון אחרי לידה, שנשים שיש להם מעגל חברתי קרוב, מחלימות מדיכאון אחרי לידה יותר מהר. שתחשוב כאילו כמה כסף, כמה אנרגיה, מיליארדים מושקע בתרופות כדי לטפל בדברים האלה, שאם את כל המיליארדים האלה היו מסיתים ללעזור לאנשים לייצר קהילות, אפילו רגע להגיד, לשים את זה בחוץ, זאת אומרת. לשים את זה בחוץ. שלא תהיה את הבושה סביב זה. כן. שזה היה לגיטימי כמו שלגיטימי למצוא זוגיות. נכון. אז אם היו מדברים על זה ונותנים לזה מענה ואנרגיה ומשאבים כמו שנותנים לתרופות, אז הייתה לזה יותר מודעות. אנשים מאוד מזיזים את עצמם לעשות כושר, לוקחים תוספי תזונה, מאוד משקיעים בבריאות שלהם, בחיצוניות שלהם, אבל במעגלים חברתיים הרבה פחות. כאילו... אני חושב שבאמת אולי זה לא כי הם לא רוצים, אלא אולי באמת כי... יש את העניין הזה של הבושה? יש את העניין של הבושה, יש את העניין של חוסר מודעות. ואולי גם לא יודעים באמת איך לעשות את זה, זאת אומרת, כי באמת אם אין לזה את הלגיטימציה, אז כאילו זה הופך את זה להרבה הרבה הרבה יותר מורכב.
אז קודם כל, צריך להחליט שמתגברים, ואפשר להחליט שמתגברים, או לעשות עם זה עבודה, או ללכת עם זה לטיפול, מתגברים על הפחד מדחייה. יש לי סיפור מאוד נחמד. איך מתגברים עליו. אז אני רוצה לספר בהקשר הזה גם סיפור מאוד נחמד, שאני מספרת בספר. שי היה קבט בפנימיה, כשאנחנו רק התחלנו להכיר. ובפנימיה היה שומר. לא צעיר, לא עשיר, שומר. לא אטרקטיבי בשום צורה. וכל ערב, כמעט כל ערב בסוף משמרת, שהיה בא הביתה ומספר לי שאספה אותו איזה פצצה אחרת. ואמר, וכאילו, הוא היה נגנב, הוא היה אומר, כאילו, איך הוא עושה את זה? מה זה? זה זונות, מה זה? אז הוא היה ממש מופתע, כאילו. ואמרתי לו, תשאל אותו. ואז הוא בא אליו ואומר לו, תגיד, איך כל הנשים האלה אומרות לך כן? אז הוא אומר, אתה לא ראית את כל אלה שאמרו לי לא. אז על אותו משקל, אותו שומר חמוד, הוא היום הגורו שלי. הוא ממש גורו בעיניי, בהתמודדות שלו עם הפחד מדחייה. אנחנו כולנו מנסים ניסיון אחד, שניים, כולל אני, גם אני, ניסיתי ניסיון אחד, שניים. האישה שמולי לא הגיבה בדיוק כמו שאני רציתי. אני ישר פירשתי את זה שהיא דוחה אותי. כן, שזה אישי. כשיכול להיות שזה בכלל, כן. היא לא הבינה שאני יוזמת איתה, היא לא פנויה. וגם אם אני לא מוצאת חן בעיניה, הכל בסדר, אני לא חייבת למצוא חן בעיני 100% מהאנשים. כן. אז אני חושבת שפשוט חוק המספרים הגדולים עובד בעניין הזה. פשוט לנסות. זה, אני אגיד לך, כאילו, נגיד אם היום אני יוזמת ואישה לא מגיבה כמו שאני רוצה, אז אני לא אגיד לך שזה נעים לי. אף אחד לא אוהב לקבל דחייה. אבל זה לא מפיל אותי, כמו שזה היה פעם. פעם זה היה מפיל אותי. וגם משבלל אותי להמון זמן. היום וגם מן הסתם מונע ממך לפנות לעוד מישהו. כן, משבלל אותי. אז היום זה לא משבלל אותי. את לא רוצה, סבבה. תגידי, את חושבת מה ההבדלים, אם זה משהו שככה חקרת או בדקת אותו בין אנשים לגברים בהקשר הזה של חברות? אז באחד מהפרקים אני דווקא כן מתייחסת לזה. והלכתי וכאילו קראתי חומרים של חוקרת מוח, שקוראים לה פרופסור ברנזיין, אמריקאית, שחקרה דרך אגב את המוח הנשי, ובהקשר הזה גם את ההבדלים בין המוח הנשי והגברי. ומה שהיא אומרת, ואני חושבת, זה לא שגברים לא צריכים חברים, הם פחות מתעסקים עם זה. זה פחות בסנטר של ההגדרה העצמית שלהם. גברים נראה לי יותר מתעסקים עם להצליח בפרנסה, להרים משפחה, זוגיות כזה. הם פחות בהגדרה האישית שלהם, זה פחות מגדיר אותם ומעסיק אותם. אם יש להם או אין להם וכמה יש להם, וכשיש להם הם גם פחות עסוקים בזה. כאילו, גם אני עכשיו שיש לי הרבה חברות, אני מאוד עסוקה בזה. היא אמרה לי ככה, אני אמרתי לה ככה. היא עשתה לי ככה, אני עשיתי לה ככה. אני כתבתי בפייסבוק, היא לא הגיבה, היא כן הגיבה. היא רואה את ההודעה, יש נבי כחול, היא לא עונה, למה היא לא עונה? אנחנו עסוקות בזה מלא. אנחנו לא רוצות להודות בזה, אבל אנחנו עסוקות בזה מלא. גם אם יש לנו וגם אם אין לנו. סוף סוף יש פה הודעה מוקלטת. כן. גם אנחנו... המרצה יצא מן השק. אנחנו עסוקות בזה מלא. רוב הנשים עסוקות בזה מלא, גם אם יש להם וגם אם אין להם. אני חושבת, אבל כן, כמו שאמרתי, גברים פחות מעסיק אותם. פחות גם מגדיר אותם. תגידי, מה את חושבת שהבנות שלך לומדות ממך? וואו. קודם כל, הם בעצם ליוו אותי בכל הדרך הזאת. דרך אגב, כמו שהתייעצתי עם שי, התייעצתי גם איתם. פניתי אל שתיהם, כי ידעתי שכשאני אצא עם זה בפייסבוק, אז גם
אימהות של חברות שלהם, הם איתי חלקם היו חברות שלי בפייסבוק, יראו את זה, שזה לא יבוא אליהם בהפתעה. וביקשתי את ברכת הדרך שלהם. והגדולה שלי, שהייתה כבר יותר גדולה, ענתה לי בצורה מדהימה, אמרתי לה, מה אלה? זה לא יביך אותך, כאילו... אם יבוא איזה ילד בכיתה, היא הייתה, אני חושבת, בכיתה ז' או ח' סך הכל. ויגיד לך, אימא שלך, לא היה לך חברות, איזה בושות. אז את יודע מה היא ענתה לי? היא אמרה לי, תקשיבי, אימא, אם ילד מהכיתה שלי, בכיתה ח', יבוא ויספר לי שהוא שמע או ראה את אימא שלי איפשהו, אז אני אבוא ואני אגיד לו, תקשיב, אם אתה ראית את אימא שלי, ואתה ילד בכיתה ח', אז זה אומר שאימא שלי עושה משהו טוב, והיא כבר מפורסמת, ואם היא עושה משהו טוב והיא מפורסמת, אז מי שצריך לצחוק על מי זה אני עליך, ולא אתה עליי. גדול. הייתי בשוק, נפלה לי הלסת. גדול. אמרתי, וואו, טוב. גידלתי פה שתי בנות עם עמוד שדרה. יותר עמוד שדרה ממני, וגם הקטנה כמובן מאוד פרגנה בדרכה, היא הייתה יותר קטנה. והם בעצם בשלוש שנים האחרונות, ארבע שנים האחרונות, הם מלוות אותי את כל הדרך על האפס והדאונס, ויש הרבה דאונס. לא הכל happy-happy. בעצם להפוך מאישה אנונימית, עם 300 חברים שאת כולם היא מכירה בפייסבוק, לאישה עם 5,000 חברים בפייסבוק שהיא... מהם מכירה עדיין אותם 300, אולי 500. וכאילו אישיות ציבורית, ציבורית, לא נסחף ציבורית, אבל כאילו הולכת ומדברת ומתראיינת, והייתה בטלוויזיה ובעיתונות. אז כאילו על המעבר הזה מאישה שבעצם עבדה במשרה כזאת ואחרת, למישהי שהיא נושאת דגל כלשהו. אני מרגישה שאני נושאת דגל. נושאת, כאילו אני מרגישה שאני כמו הילד הזה שצועק המלך הוא עירום. אני האישה הראשונה, המשוגעת, שהסכימה להודות במשהו שעוד הרבה מאוד נשים מרגישות, וזה ניכר בקנייה של הספר, ובאלפי האנשים, אחרי ה-1300 הגיעו עוד כמה אלפים של מתעניינות, באלפי האנשים שמתעניינות במיזם, וזה משהו שמעורר המון שיח, והמון סקרנות, והמון הזדהות, וכנראה פוגש את רוב הנשים בצורה כזאת או אחרת, בשלב כזה או אחר בחייהם. אם הייתי יכול לארגן לך שלט חוצות ענק, ששמים אותו במרכז העולם, ושכל אחד בעולם יכול לראות אותו, מה היית כותבת עליו? אפשר שני משפטים? כן. יש לו שני צדדים, אז ניתן לך. אחד, זה את לא לבד עם הלבד. מאוד חשוב להבין, מאוד, שאנחנו באמת לא לבד עם הלבד הזה, ויש בזה הקלה. יש בזה נחמה גדולה. כשאתה מבין שלא רק אתה עם אותו, מתמודד עם אותו שיט, באותם שנתיים שאני הסתובבתי וחשבתי שזה משהו שרק אני עוברת, אז זה מוביל למחשבות ממש מסריחות של כאילו מה לא בסדר איתי וכזה, שזה ממש מיותר. ובגלל זה יצאתי עם זה, כדי להקל על כל הנשים האלה שחשות את אותו הדבר, להגיד להם, ברוב הפעמים יש נשים עם קשיים בכישורים חברתיים, אבל ברוב הפעמים הכל בסדר איתך. וזה משהו מאוד מנחם. והדבר השני זה להגיד לנשים ששומעות את הפודקאסט, וגם לגברים, חברות וחברים זה לא מותרות. זה בריאות נפשית ופיזית. אנחנו נוהגים מאוד להשקיע בכל השאר, אבל בזה הרבה פחות. ואז מגיע איזה יום אחד, איזה רגע אחד של שמחה או עצב, ואנחנו מסובבים את הראש ימינה ושמאלה ומגלים שאנחנו לבד. מדהים. מה, לאן מכאן? מה הדבר הבא?
עבורך? האמת היא, עוד לא הספקתי לחשוב, כי אני עדיין בחשיפה של הספר, אבל מה הדבר הבא? בכל מיני דרכים אחרות, פשוט להמשיך להגיד את הדבר הזה ולהגיע לעוד ועוד קהלים. לא יודעת, אולי פודקאסט, אולי הרצאת TED, אולי תוכנית ברדיו, אני עוד לא יודעת, אני עוד לא שם. אבל הרעיון הוא להמשיך לדברר את הדבר הזה, כדי שהמסר הזה יגיע לעוד ועוד נשים ואנשים. מי יהיו השלוש חברות שתתקשרי אליהם אחרי שהרעיון הזה יתפרסם? וואי, אתה ממש מסבך אותי. אני לא הולכת לענות על זה. טוב, טוב, נחליק את זה. יש עוד משהו שהייתי צריך לשאול אותך ולא שאלתי? לא, אני חושבת שהיה רעיון מעולה, כיף, שאלת שאלות מצוינות. היה לי כיף ונעים, ובאמת הדבר היחיד זה שאני רוצה להעביר את המסר, שתניעו את אם אתם רוצות משהו אחר בחיים שלכם, אז פשוט תניעו את עצמכם לפעולה, ולא להגיד, אוי, זה מזל, אוי, אני לא יודעת מה לעשות, יש הרבה מה לעשות. כאילו, בסוף הספר אני נותנת 20 טיפים של מה לעשות. יש המון מה לעשות, רק צריך להחליט שרוצים לעשות. יש משהו שהיית רוצה לשאול אותי? אם אתה מסכים, לספר לי על המעגל החברתי שלך. מעניין ככה, הייתה לי לחשוב תוך כדי שאנחנו מדברים על העניין הזה, אז אני חושב ש... אחד, אני מאוד מאוד מזדהה עם כל הדבר הזה שאמרת על העניין הזה של הצורך שלנו באמת בחברים קרובים. אני חושב שבאמת, לפחות אצלי בשנתיים האחרונות, חלו שם שינויים מאוד מאוד משמעותיים במעגל. יש לי הרבה מאוד מעגלים מכל מיני תקופות בחיים. יש לי מהחברים, בדיוק חזרנו לא מזמן לפני שבועיים מברלין, נסענו כמה חברים לבקר חבר בן גרעין שגר שם. עכשיו אותו בן גרעין ואני מכירים מכיתה ב'. וואו. כן, כן, אז זה סוג אחד של מעגלים וכו'. אבל אני חושב שבאמת מה שהפך כמה מהקשרים שיש לי היום לקשרים יותר משמעותיים, ושאני יכול באמת לקרוא להם חברי לב כאלה, זה אנשים שהגעתי איתם לרמות, דיברנו על זה קודם, של אינטימיות בשיחה ורמות פגיעות שאתה מביא מאוד מאוד גבוהות, וזה באמת שינה את הקשרים האלה מהקצה לקצה. והיום אני מאוד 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 שמח על כמה מקשרים מאוד מאוד משמעותיים כאלה שמאוד התחזקו, ומה שראיתי זה לא רק שאני, זאת אני הייתי, שנתיים וחצי האחרונות היו מלאות תהפוכות אצלי עם המחלה, ואבא שנפרדתי ממנו, וגירושים ועוד הרבה דברים אחרים. אז היה גם מספיק בשר על מה לדבר, אבל באמת ראיתי שכשאני מביא את זה לתוך השיח, אז השיח משתנה לגמרי, ואז גם הם מביאים את זה לתוך השיח. וגם שעת מבחן. בדיוק. לא מזמן... מי שם בשבילך ומי פחות. כן. לא מזמן, בדיוק לפני כמה ימים דיברתי עם אחד החברים האלה, ודיברנו על משהו מאוד מאוד אינטימי. ואז הוא עצר רגע ואמר, תקשיב, אתה בכלל קולט שאנחנו מדברים על זה? כאילו, אתה היית מאמין לפני שנניח שננהל שיחה כזאת? אז התשובה היא לא, לא הייתי מאמין. וזה מאוד מאוד מרגש לראות את הקשרים שלנו. כשקשר קופץ מדרגה פתאום. כן, בדיוק, לגמרי. כן, אז דרך אגב, עוד משהו שחשוב לי להגיד, זה שככל ש... וזה ממש ממשיך את מה שאמרת. ששאלת מה החברות שלי אמרו מהקבוצה, אתה זוכר? פתאום נזכרתי. מה הם אמרו על המיזם? אז אני מאוד פחדתי שחברות שכבר עשיתי התרחקו ממני מהבושה והפדיחות שחברות שלהם עושה. ומה שקרה לתדהמתי זה שקרה פשוט ההפך. לא רק שהקשרים, לא רק שהם לא התרחקו ממני, השלושת הקשרים האלה ממש קפצו מדרגה. שמה שמעיד זה שכשאתה באמת מביא את הפגיעות שלך, אלא אם כן באמת מדובר בבן אדם אכזרי שלא מתאים להיות חבר שלך מולך, כשאתה מביא את המקומות הפגיעים שלך, אז
זה לרוב המוחלט רק מחבר, לא מרחיק. אז גם את זה חשוב שהמאזינים ישמעו. טוב, נראה לי שעם הדברים האלה אנחנו... והבנות זוג שלך, היו הרבה מתעסקות עם החברות שלהם? שונות. יש, כאילו, יכול... כן. יש ויש, כאילו. יש ויש. יש יותר ויש פחות, כן. כן. אבל אני בהחלט חושב שזה באמת משהו שהוא מרכיב מאוד מאוד חשוב בחיים שלנו וגם באושר שלנו. הקשרים החברתיים המאוד עמוקים שיש לנו. נכון. מאוד מאוד חשוב. וכדאי שנשקיע בזה. כן. למי שרוצה ליצור איתך קשר, ספר, קבוצות, כל הדברים האלה, מה הדרך הכי נוכל לעשות את זה? כן, גם התחלתי לעשות הרצאות, כך אני מקווה. אז באתר, אתר חוג חברות, ודרך האתר יש טופס הרשמה שאפשר לפנות אליי, יש את המייל, ואני די זמינה. אז חפשו חוג חברות בגוגל, ספר איפה החברות שלנו, אפשר גם בחנויות, באתרים. נכון. ואנחנו גם נשים קישורים לכל הדברים האלה בדף של הפרק בפודקאסט, אז פשוט תיכנסו לאתר doingchange.co.il ולכו לפרק עם חני ותוכלו למצוא שם את כל הקישורים האלה. ולחולל יחד איתי שינוי. תודה רבה חני. תודה רבה ערן. להתראות. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט באייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, סאונד קלאוד, יוטיוב או בכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא אותו באתר הפודקאסט doingchange.co.il את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ואנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר doingchange.co.il. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הערה והערה אחרת שיש לכם. אתם מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל, feedback@eranstern.co.il, או בפייסבוק שלי, facebook.com/eranfanpage. אם אהבתם את הפרק הזה, אל תשאירו את כל הטוב הזה רק לעצמכם. בטוח שיש לכם חברים שרוצים גם הם לעבור שינוי. שתפו אותם ושלחו להם את הפרק. ומילה אחרונה, אבל חשובה. אם קיבלתם השראה מהפודקאסט ואתם מרגישים את השינוי בוער בכם, אם החלטתם שאתם רוצים שינוי ואתם מוכנים לעשות את מה שצריך ולא את מה שנוח כדי ליצור את השינוי הזה בחיים שלכם, אני מזמין אתכם לתאם איתנו שיחת בהירות, ללא עלות וללא התחייבות. בשיחה הזו נעזור לכם להתמקד ולהבין כיצד לקדם את השינוי בחייכם. לתאום השיחה ייכנסו לאתר eranstern.co.il/doingchange ושוב eranstern.co.il/doingchange. אני ערן שטרן, שמח שהזנתם ונשתמע בפרק הבא.